טוב, אחר הצהריים טוב, אנחנו מתחילים דיני אוהל בשבת. נושא מעניין, מאוד מעשי, לחיים. בצורה פשוטה, מה זה אוהל לפי דעתכם? בצורה פשוטה, מה זה אוהל? מה זה אוהל? מה זה לבנות אוהל? מה צריך בשביל לבנות אוהל? לא צריך. שאלה פשוטה, דיני אוהל. שינתתווה. יפה, צריך מחיצות. מחיצות, משהו מעיל מלמעלה. צריך גם דברים כאלה, יפה מאוד. אז אנחנו בצורה פשוטה מבינים שאוהל, אוהל זה גם מחיצות וזה גם משהו מלמעלה. עכשיו, כשאני מסתכלתי, אני אומר לכם, כבר התחלתי לדון בדיני אוהל, אתה אומר כמה היא רלוונטי לכל שבת. אני מסתכל בשולחן ערוך. אני אומר, השולחן ערוך מדבר איתי, אתם יודעים, כשלומדים את ההלכות, צריך לחשוב איך זה רלוונטי למציאות המעשית, להוריד את זה למציאות של חייך, ככה זה יותר גם ממחיש לך את ההלכות. אז אני קראתי את השולחן ערוך במקור אחד, בגד ששוטחים על פי החבית לכסות, לא השתכנו על פני כולו, משום מוי, אלא נניח קצת ממנו מגולה. אמרתי לעצמי, בואו נעשה בריכה. זה דיני בריכה, אתה לוקח בריכה ובשבת מה אתה עושה? אתה מכסה אותה. ואומר לך השולחן ערוך, והנמיל כשהכובע שהכלי חסר טפח, כל הדין זה באוהל, זה רק אם יש לך יותר מטפח. אבל אם אינה חסרה טפח, מותר, שאין כאן אוהל. אמרתי, מדברים פה על בריכה, טוב, בריכה, כמה לאנשים כבר יוצא לחסות בריכה, כמה זה יהיה רלוונטי, לא כל כך. אני מתגלגל משם, אני מתקדם הלאה, אני אומר לעצמי, תשמע, אולי יש פה עוד כמה חידושים בדבר הזה? ופתאום אני רואה, מסתכל במשנה ברורה ומתלבט עם עצמי על מה המשנה ברורה מדבר. תסתכלו איתי ביחד במקום מספר 2, אחרי שהבנו בטוח משולחן ערוך שאסור לכסות חבית גדולה או משהו גדול, כן? מדברים פה האחרונים על משהו שמחזיק 40 סאה, היינו לפחות משהו 40 סאה, רחב שתי עמות. זאת אומרת מטר, כן, משהו תפילה, כמו מקווה, משהו גדול כזה, אותו אתה מכסה. ככה אני הבנתי, אמרתי, זה כמו מציאות לא כל כך מעשית. אני מסתכל במשנה ברורה, ושימו לב ביחד איתי. תגידו לי אם אין פה חידושים אחרים מהמשנה ברורה הזה. אומר המשנה ברורה, ואף על גב דשרי לך זירה קדרה על פני קירה. יש לי קירה, אני שם קדרה, אני שם סיר. ולא חשינן משום מועד. למה? פשוט. הואיל והמחיצות כבר עשויות, כבר יש מחיצות איפה? בקירה הזאת, מה אתה שם את הקדרה? אתה שם את הקדרה, היא כאילו מכסה את הקירה. כן, קירה זה בעצם חור כזה, ואני שם סיר. ועשית כלום, רק שמת גג. גג זה לא איסור אוהל, צריך שיהיה גם מחיצות. אומר לך המשנה ברורה, מחיצות כבר עשויות. ואז אומר לנו המשנה ברורה, שימו לב לפי ההמשך. יש, בכבוד. ויש לומר, הואיל והכובע, מה זה הכובע? לפי מה שאמרנו על השולחן ערוך? כלי. הואיל והכובע רחבה יותר מדי, נעשה אוהל. זאת אומרת, בעברית פשוטה, אם אני מכסה משהו, לא נעשה אוהל. אבל אם זה משהו רחב, שאני מכסה אותו, נגיד בריכה או משהו כזה בשבת, אני עובר על איסור אוהל. כן, זה כל כך, זה כיסוי כל כך גדול, שזה נראה לנו כאילו... כמו אוהל, כמו אוהל שאצלנו בראש. ממשיך המשנה ברורה ואומר, ולפי מזה מה שכתב בשולחן ערוך, חבית, היינו נמי, ברחבה הרבה. אז מה אנחנו מבינים? שהשולחן ערוך דיבר במה? משהו גדול, כמו שאמרנו, מחזיק 40 סאה, 336 ליטר לפי השיטות המקלות, משהו גדול. עכשיו, עד כאן זה הכל נפלא. פתאום אני מתחיל להרגיש תוך כדי הלימוד, העסק פה מתחיל להסתבך. וכתב המגן אברהם בסק וב, דהו הדין בתיבה רחבה שיש עליה כיסוי, אם אינו קבוע בצירים, אסור להניח עליה בשבת. יש לי תיבה רחבה, לא רק בכלי גדול, גם תיבה רחבה, שבדרך כלל יש בה כיסוי. ומה אני עושה לכיסוי הזה? אני לוקח בשבת ומכסה אותו. הופה, מותר או אסור? אסור להניח עליה בשבת. ותיבה שאינה רחבה כל כך,
מותר לחסותה, ואין בזה משום חשש או אלול, והמחיצות עשויות. אז מה אתם לומדים מפה, מדברי המגן אברהם? לפי שיטתו, מה אתם לומדים? קופסה, יש דין בקופסאות. יש דין בקופסאות כבר, נכון? מסכימים? מה זה טבע? קופסה. גם קופסה אסור לחסות אותה. טוב, הוא אומר לנו אם זה קבוע בצירים, אין בעיה, אם זה ציר, פותח וסוגר. אבל קופסת פלסטיק שיש לך מכסה נקרא. יפה, אבל הוא אומר שתיבה רחבה יש בעיה, אבל תיבה שאינה רחבה... אין בעיה. אין בעיה, אתם מסכימים? מה נקרא רחבה? מה זה התיבה רחבה? מה ההגדרה של רחבה? רחבה, אמרתי לכם, מחזיק 40 שיער. ההגדרה, משהו מפלצתי כזה. משהו גדול, מקווה. בסדר? כן, ככה זה רחבה, ככה גם אני גם הבנתי את השולחן ארוך. ופתאום אני מקבל את הבומבה לפנים בדברים האלה של המשנה ברורה. אמרתי לכם, כל הלכה שאני לומד, אני מנסה לתרגם את זה למציאות המעשית, איך זה נכנס לי לחיים. ואיך את מטלטלה ממקום זה לעמידה במקום אחר, את מה? את הכלי הזה, אני מטלטל אותו ממקום לקום, ושם מכסה אותה, את מי? את הכלי, את התיבה, אסור בכל גפנה! למה? דאה ועל ידי העמדתו כאילו עושה המחיצה עם הכיסוי ביחד. אתם שומעים מה פוסק פה המשנה ברורה? אני חיפשתי וזה, המקור שלו זה מאחרים מגדים. זה לא סתם פוסק, בגדים, פוסק מאוד חשוב. זה המקור שלו. לקחת קנקן, שמת אותו על השמרה. הוא לא מחזיק הרבה. לא מחזיק הרבה, איזה הרבה? לא מחזיק הרבה, שום דבר. שקחת אותו, העברת אותו. אומר לך המשנה ברורה, אסור לך מה לעשות, לקחת את הצלחת ולכסות מלמעלה. למה? כי אמרנו שמה זה אוהל? מחיצות פלוס אוהל. העברת? יש פה חידוש עצום של המשנה ברורה. העברת? זה נחשב כאילו מה עשית? שמת מחיצות. עכשיו מה נותר כדי לעבור על איסור אוהל? גג! כיסוי. שמת כיסוי? עברת על איסור. היית דוס, עשית תמצית לשבת, שמת את הכלי, העברת אותו. מה אתה עושה אחר כך? שלא יהיה טעם, מה אתה עושה? אתה שם? כיסוי. עברת על איסור אוהל משבת. זה לאו דווקא מחבית? יפה. אני ככה יושב עם עצמי, יום שישי הכנתי את השיעור הזה, אני יושב עם עצמי, אני אומר, רונה, אני מתלבט עם עצמי, האם שהוא מתכוון, מה זה בכל גוונה הזה של המשנה ברורה? זה בכל מקרה, אולי זה תיבה שהיא לא רחבה? אז אני מסתכל פה, אתה רואה בששק? לא נמצא אצלכם. שמירת שבת כלכתה, אני מקריא לך את לשון הגרשז, וגם הגרשז שליטה, אז זה היה שליט, שמעתי שנראה שאין כוונת הנזכר דווקא כשמחזיק ממסיעה, אלא רק נותן דוגמה לרחב הרבה, גם כל קורבה היא פחות מממסיעה, וכן המיטה, שנראה עוד מעט הדוגמה של המיטה, זה פחות מממסיעה וכו' וכו'. זאת אומרת, אומר לך הגרשז אורבך גם סיר. לחסות אותו סתם ככה, אם זה לא הכיסוי שלו, עוד שנייה נראה דין של כיסוי שלו, יש לך בעיה של איסור אוהל. בשבת. ככה אומר המשנה ברורה, חידוש על פרי. יש איזה דוגמה. הרב מנהל היית שהוא יביא דוגמה, כבר נוגע אחרי... כן, הכוונה היא דוגמה לרחב הרבה. אם יש לך סיר קטנצ'יק, אתה צודק. אבל אם יש לך קנקן, קצת רחב, קצת זה. הוא אומר לך, אל תחשוב דין 40 סאה כמו שחשבת בשולחן ארוך עד עכשיו. מה אתה רוצה להגיד שהוא הביא את הדבר הזה של 40 סאה כדי להגיד לך שזה סרגו אפילו מתבטא בסיר? אני שומע מה שאתה אומר. אני גם ככה הבנתי את לשון שולחן ארוך. אבל אתה רואה שהגרשז שהוא מביא את המשנה ברורה הזה, הוא אומר לך, זה גם משהו מתכוון פה, זה עשוי. אני אגיד לך, זה הולך לפי הסברה. מה הסברה? תלך אחרי הסברה. מה הסברה? העברת כלי ממקום למקום, יצרת מחיצות חדשות. כיסית! אוי! אחר מחיצה מתבטאת, זה דבר שאתה שם שתי... שאתה מתקרר משהו, אתה עושה את הקיר, לא יודע מה. זהו, אז אני רוצה לסכם בינתיים מה שראינו. כן, אני חש את הקושי שלכם, כי גם אני מרגיש אותו לפנים. אז בואו רק נסכם מה שראינו. לפי שולחן ערוך, חבית גדולה, כן? שכיסיתי את כולה, עברתי על איסור אוהל בשבת. עד כאן זה ברור, נכון? שולחן ערוך. לכאורה, לפי זה, היה מקום להתיר לחסות קנקן שתייה, רגיל, פשוט. אני בא מחסה אותו. זה כלי קטן, כלי קטן. באה המשנה ברורה, לפי הפרי מגדים, לפי ככה מבין הגרשה, זה ודאי, נכון? מה הם אומרים?
הם אומרים שזה נחשב כאילו עשית, תלכו אחרי הסברה, כאילו עשית את המחיצות מה? מחדש. ועכשיו אתה חוזר ומחסה, מה אתה עושה? בונה אוהל. אתה בונה אוהל, אתה עושה גג. עשית גם מחיצות בשבת, גם אוהל וגם גג בשבת, עברת לאיסור אוהל גם בכלים קטנים. זאת אומרת, לפי השיטה של המשנה ברורה, וככה מדייק השמירת שבת כלכתה במשנה ברורה, זה לא דיוק שלי, זה משהו ההתחבטות שלי כל הדרך, הוא מדייק, רגע שנייה, שאתה יפה, אסור לחסות, לפי משנה ברורה, אסור לחסות קנקן שתייה בצלחת, איסור אוהל. אלא אם כן, מה אנחנו רואים בשולחן ערוך כבר? אלא אם כן, מה? נו לי פטנטים כבר? אלא אם כן, מה? לא על כולו. יפה, לא כיסיתי את הכל, פטנט ראשון. יפה מאוד, אם יש פער בין הזה של מה? אם יש פער פחות מטפח. אם יש פער פחות מטפח, זה כמו לבוד בעצם, זה כאילו יחידה אחת, לא עשיתי גג. מה? זה הדין בהלכות אוהל. המכסלה. כן, כן, בין המכסה לבין השתייה. אם יש פחות מטפח, זה משהו משהו חנוך. אבל אם אינה נחסרה טפח, מותר, דיין כאן אוהל. זאת אומרת, אם זה לא הפער בין הכיסוי לבין השתייה, הוא כמה? טפח. פחות מטפח, אז זה מותר. טפח, 8 סנטימטר. פחות מטפח. פחות מטפח. פחות מטפח. אז עכשיו, אנחנו הבנו, זה ההלכה לפי ההסבר של המשנה ברורה. בואו ננסה להבין עוד כמה פטנטים, לראות אם אפשר להקל. אני פתחתי ברב עובדיה, חזון עובדיה ועוד. ניסיתי ככה למצוא אם יש איזה פטנטים. ראיתי דיון מעניין לגבי כיסוי מיוחד. זאת אומרת, יש פה מחלוקת מאוד מעניינת, האם מותר לחסות חבית או סיר בכיסוי המיוחד לה? לא דיברתי עדיין עם צירים, בלי צירים. כיסוי המיוחד, זה הכיסוי. למשל קנקן, קנקן, לא, לא, יש לי קנקן, ומה אני עושה? אני שם את הכיסוי הפלסטי. הוא לא קבוע ממש, אבל כאילו, זה איפה שלו. בדיוק, זה הכיסוי שלו, ככה אתה רגיל, זה הכיסוי. כל שבת, אתה את התמצית תימה עושה אלה, מכסה אותה עם הכיסוי הזה. זה נקרא כיסוי המיוחד. לא דיברתי שיש לו ידית, לא דיברתי, אמרתי כיסוי המיוחד. מה הדין בכיסוי המיוחד? מה זה כיסוי המיוחד? כל הזמן אתה משתמש בכיסוי הזה. לפי דעת... רגע, לא דיברתי על הכיסוי הזה, כי זה בית אחיזה. בית אחיזה, הכותב בית אחיזה לכל המותר. בסדר? זה יהיה עוד צד של כולם. בסדר? בית אחיזה. אבל בוא נגיד, אני אתן לך דוגמה, יש היום סירים שנפל לך הבורג, נפל לך... ומה הבא מנת? בכל מקרה לא מחזיק למעלה. למה אתה מחזיק למעלה? איך אתה מחסה? איך אתה מחסה סיר? לא, אבל מה זה בית אחיזה? אתה אומר ל... בית אחיזה! לא מחזיק לך את הסיר. בית אחיזה, אם יש בית אחיזה, עוד שנייה נראה, אני אתן לך שנייה, בית אחיזה, בסדר? חבר'ה, אני שואל, מי המגן אברהם במשנה ברורה? האם יש פה איזה דין של כלי המיוחד שיהיה מותר או משהו כזה? לפי המגן אברהם, מה שאתם רואים? יהיה מותר או לא יהיה מותר? הוא לא מחלק, נכון? אתם מסכימים עם מה שאומר ידידנו? מחלק או לא מחלק? לא, הוא מחלק בין קבוע או לא קבוע בצירים. יש לו את החילוק, לא? של הקבוע בצירים או לא קבוע. בסדר, קבוע בצירים עוד שנייה נתייחס. אני מדבר איתך על כלי המיוחד. יש חלוקה כזאת? לא, לא. אין, נכון? תסתכלו בבן איש חי, במקור 4, כן, כתב גם חזון עובדיה שבת ה', כן, אחד לפני האחרון של הרב עובדיה, הוא דן פה על תיבה שיש לה כיסוי וכולי, תראו בחלק המודגש. ויש חולקים לאסור גם בכלים קטנים שיש בהם חללן ריקן טפח. מי זה יש חולקים הזה? יפה מגדים, מצוין, אז פרי מגדים, המשנה ברורה. אה, שיש בתוכם? כן, הנה, אתה רואה שיש שיטה כזאת, שגם כלים קטנים אסור לחזות, נכון? זה לא המצאתי את השיטה הזאת, זה כתוב אומר לך. זה היה קשה, כולם. הם מיהו? לא אסרו בזה, אלא באיכה שאין הכיסוי מיוחד להם. אבל אם זה כיסוי המיוחד להם, כיוון שדרכו בכך תמיד, לא מחזה כאבידו, אלא... כיוון שזה הדרך שלך תמיד לחסות עם המכסה הזה, זה לא נחשב אוהל. למה? כיוון שאין עושים המחיצות בשבת, אלא עומדים מעליהם מקמי שבת. אני מאוד מתחבר עם הסברה הזאת. אז זה גם בכלים גדולים? כן, לכאורה גם בכלים גדולים, אמת, יפה. הערה במקום. לכאורה גם בכלים גדולים, גם ברחב,
אני אוכל להקל מטעם כיסוי המיוחד. לפי שיטת, בדיוק, למה? כי מה הסברה? לא גדול או קטן. אלא אם כן, לא, אני מדבר על כלי, מה זה גדול? גדול שתוכל להזיז אותו. אנחנו מדברים שאת כלי שאתה יכול להזיז אותו. יהיה גדול, אתה יכול להזיז אותו. מה אומר לך בן אישך? מה אומר הרב עובדיה? הם אומרים סברה מאוד הגיונית. אני הזזתי כלי ממקום למקום, אני ייצרתי מחיצות חדשות, וכל מי שלומד הלכות אוהל, אמרנו צריך מה? מחיצות וכיסוי. אני ייצרתי פה מחיצות חדשות? לא. לא, מחיצות האלה איפה היו? והיו גם? מקמי שבתא, לפני השבת הם היו. הם היו לפני שבת, אז מה אתה אומר לי שייצרתי מחיצות חדשות? לכן אני בכוון אתם שמים לב, במשנה ברורה אמרתי לכם, זה חידוש. זה מגדים, זה קשה, זה כן. אבל זה חידוש. אבל כל זה מבחינה, פוסקים אשכנזים. מה זה? פוסקים אשכנזים, לא יודע, כאילו, עובדות המזרח פסקו כמובן. כן, אבל זה לא קשור. אני בכוונה לא מחלק פוסקים אשכנזים, כי גם אתה זה כן. ואתה זה גם אשכנזי. לכן אני לא מחלק, זה פה מחלוקת, זה בדיוק מה שאני מחלק. המחלוקת פה בסברה. אתה העברת את הכלי, הרי כדי לאסור אוהל, גג לא עושה, אתה צריך גג ומחיצות. ייצרת פה מחיצות או לא? אומר לך, המשנה ברורה, ייצרת מחיצות. העברת קנקן, ייצרת מחיצות. תעשור! אז ודאי שאם יש לנו מחלוקת הפוסקים, אנחנו נעדיף לא להיכנס אליה. אם אפשר בקלות לא להיכנס אליה, למה שנעדיף להיכנס? אבל אני אומר, מצד הסברה, זה מאוד מאוד הגיוני. מאוד מאוד הגיוני להקל. אז אמרנו לגבי כיסוי המיוחד, מחלוקת. אם יש ידית, מה ההלכה? אז זה ששע כותב מפורש ועוד. הוא אומר, כן, בית אחיזה. כשיש בית אחיזה, זה ודאי שזה דבר שהוא מותר. אל תדאגו, נעשה בקר סיכום. למה בית אחיזה זה מותר? למה אם יש לי ידית? למשל, כיסוי סיר. מה אתה אומר? כי זה מאוד רוצה לדעת. נו, ואז מה? הוא היה מוכן מלפני. ואז מה? נו, אז לא נוצר בשבת. זה פשוט שזה לכלי המיוחד. יפה מאוד, זה ניכר שיש קשר פה, ו... לא עושה אוהל. כן, כמו המשפט המפורסם, לכל סיר יש מכסה. כן? בסדר, לכל סיר יש מכסה, כן? זאת אומרת, יש פה עניין ניכר שיש קשר וחיבור בין מה למה? יש קשר וחיבור בין הכלי בין הכיסוי לבין הסיר. אותו דבר, דלת שיש בה צירים, כמו שאמר המשנה מגן אברהם. מה זה דלת שיש בה צירים? מותר לך מה לעשות, לפתוח ולסגור, זה יש קשר. זה על כל כיסוי, מי חושב שאתה... זה כל דבר שזה הדרך שלו, כמו דלת. איך מותר לך לפתוח דלת? למה זה לא מלאכת בונה? למה זה לא מלאכת בונה? זה נראה שאתה לא עושה. אבל מותר לך להוציא, יש לך פה זה. יש לך פה, איך קוראים לזה? ואתה רוצה להוציא? נו, הביוב, הניקוש של הביוב. מותר לך להוציא את זה? ההלכה היא מאוד פשוטה, אם יש ידית מותר, אם אין ידית אסור, מלאכת בונה. אני אומר, אותו דבר אתה יכול להגיד על כלי שמיועד לו. כל דבר על באוהל, בכל מכסה. כלי המיוחד. גם לא, נגיד עכשיו תיקח את הקרנקל הזה ושים עליו את הנייר... כן, נייר כסף. כן, נייר כסף. אוקיי. מי חושב שאתה בונה עליו? כולם יודעים שמלכתחילה הדבר הזה נועד לכיסוי, הנייר כסף. זה שיודעים, כן, אבל אתה יודע, אם יש ידית, אז אתה אומר לעצמך אוטומטית, דבר שיש לו ידית, כל אחד רואה שניכר שיש פה חיבור. ומה הוא חושב? יש צירים. מה הוא חושב? דלת, למה מותר לפתוח ידית של דלת? דלת זה... כן, זה לא, זה לא קשור בונה, זה מחובר. ברור לך, הדבר שהרגיל שלו לפתוח ולסגור... מי עושה משהו אחר? בונה אוהל עם נייר כסף. זה אולי הסברה של כלי המיוחד מותר. מה זה כלי המיוחד מותר? גם בלי ידית. למה כלי המיוחד מותר? כי זה אוטומט, מה אתה עושה? אתה פותח וסוגר, זה הסטנדרט. אותו דבר, סיר עם ידית, למה מותר לי? למה מותר לפתוח את הסיר של הצ'ונף בשבת, את הסיר של החמים? למה מותר? למה מותר לי לעשות את זה? כי יש לו ידית. כי יש לו ידית. כי יש לו ידית. מה זה אומר יש לו ידית? ברור לכל אחד, כל בר דעת, ברור לו, שיש קשר פה בין הסיר למכסה. ברגע שיש קשר, זה מותר, כמו דלת עם צירים. למה מותר? אני פותח את הצירים. איזה בן אדם חושב שמסתכל שרואה שאני עושה כיסוי על משהו, הוא חושב שאני בונה פה אוהל ולא הוא חושב אוטומטית שאני אעשה לגבי אוהל. אין פה דפנות, אבל זה כולה כיסוי למעלה. נכון? נכון, זה מה שאמרתי, הכל קודם כל. אז אני מסכם. כן, אז אני מסכם. קודם כל, השאלה הראשית היא, האם כשאתה מזיז את הכלי ממקום למקום, האם יצרת פה מחיצת או לא? זו השאלה הראשית. ברגע שלפי המשנה ברורה יצרת מחיצות, אז לכאורה יהיה אסור. אנחנו רואים שבכיסוי המיוחד יש פה מחלוקת, אבל לא יודע אם שמתם לב, אבל נתתי פה לפחות בינתיים שתיים או שלוש היתרים, גם לפי המשנה
רוח, מי רוצה להגיד לי? פחות מטפח, יהיה בטח איתה. פחות מטפח מלשון שולחן ערוך, אם זה פחות מטפח. מה עוד? אם לא מכוסה כולה. מה זה? אם לא מכוסה כולה. יפה, גם לא מכוסה כולה. יותר שתיים, יפה. אחיזה לכולי עם. יפה, אם יש בית? אחיזה. אחיזה, יש ידית, מצוין. כולי עם. שלוש. עוד יותר אני רוצה להביא לכם. עוד יותר אני רוצה להביא לכם. תהפכו את הדף, גם כן מלשון שולחן ערוך. שמונה הוא כותב הלכות אוהל. אני רוצה להעמיד מיטה בשבת. איך אני מותר לי לעשות? מיטה שמעמידים, יש אפשרות לעשות הפוך. אבל מיטה כשמעמידים אותה, אסור להניח הרגליים. כן, אנחנו מדברים מיטה, יש רגליים ויש את הדיקט שלמעלה. זאת אומרת לך, אסור להניח הרגליים תחילה ולהניח עליהם את מה? את הקרשים. אלא, מה תעשה? הקרשים ישים תחילה למעלה, קודם כל תשים את הגג, כן, את הקרשים, ואחר כך תתקע את הרגליים. תשים את הרגליים. זאת אומרת, תבנה הפוך מ... איך שבונים? איך בונים? איך בונים? רגליים, ואחר כך... איך חייבים לבנות סוכה? קודם דפנות, ואחר כך... איך תשים את הסוכה? בדיוק. לא, יש כאלה ששמים את זה רק את הברזל, ואז הם שמים למעלה. ואז הם חייבים מה לעשות. חייבים לנער את זה, כן? לנער את זה, אחרת זה אתה סבל מן העשוי. זה סוגיה בהלכות סוכה. נחזור אלינו, בהלכות אוהל מה מותר לעשות, חבר'ה, באוהל? איך עושים את זה אבל? בדרך כלל, איך אתה בונה מיטה? בניית מיטה. איך אתה רוצה עכשיו להכין לעצמך מיטה? אתה שם רגליים, ואז אתה שם את הדיקט מלמעלה, מחבר אותו לרגליים. אומר לך, שולחן ערוך, לא, חביבי, אתה יודע מה אתה רוצה לעשות? אם אתה רוצה מיטה, זה דין, זה תלוי מי שמע. כמה רווחים, וזה לא ניכנס לדיון הזה. עכשיו, אם אתה רוצה לשים מיטה, מה אתה צריך לעשות? מה אומר לנו השולחן ערוך? תעשה הפוך. שאחד יחזיק מה? מלמעלה. מלמעלה, ואז השני יכניס לו את הרגליים. איך זה נקרא בעברית של הלכות שבת? שינוי. שינוי, מצוין. יפה, חבר'ה. זה נקרא שינוי. שינוי, רבותיי. נכון? זה נקרא שינוי. בדיוק, אותו דבר, חבר'ה, יהיה מותר מה לעשות. עם הצלחת בשינוי, מה נעשה? אחד יתפוס את הצלחת איך? באוויר, וחברו מה יעשה? ידחוף לו את הקנקן, את הרגליים, יכניס לו את הרגליים מלמטה, ואז יהיה מותר. טוב. בסדר? אז בואו נסכם חבר'ה את ארבעת ההיתרים שלהם, ואז נשמע את השאלה של אסי. מי רוצה להגיד מה עם ארבעת ההיתרים? ויש היתר אחד שהוא נתון במחלוקת. מה עם ארבעת ההיתרים שאמרנו? פחות מטפח, יפה מאוד, מה עוד? מה זה? לא, לא סגור לגמרי, מצוין. יפה, בית אחיזה ידית, מצוין. שינוי, שני אנשים. ומה הנתון במחלוקת? אם זה כלי המיוחד. איפה יש מחלוקת בזהב? זה אמרנו, זה הרב עובדיה מול המגן אברהם. המגן אברהם לא הביא את היתר הזה של כלי המיוחד, הוא דיבר פה על כלים קטנים, כמו שהסביר השש"ק. הוא לא הביא את היתר הזה. בכוונה אני מזכיר, זה לא מחלוקת אשכנזים ספרדים, אבל כי גם אתה, שהוא פוסק אשכנזי, הוא הקל בזה. מחלוקת אשכנזים ספרדים זה אשכול ערוך ברמה. אמת. בדרך כלל. בדרך כלל זה מה שאומר. נכון, זה הקו. כן, זה בדיוק, זה הקו. בסדר הגומה, זה לכאן. זה כלל מאוד חשוב. עבדנו משהו. כן, זה כלל מאוד חשוב. זה מאוד חשוב. כן. לגבי הכיסוי. לגבי כיסוי, אנחנו מדברים פה על סתם כיסוי. אם זה כיסוי המיוחד, לפי הרב עובדיה בן איש חי והטס, אין פה שום איסור. למה? כי בכיסוי המיוחד יש כסף. כיסוי המיוחד, ההגדרה היא שאתה משתבש פה כל הזמן לשם כיסוי. אני יודע, למשל אצלי, אתה יודע, אני מכין תמצית מערב שבת, אז יש למה? כיסוי המיוחד, מאז שראיתי את ההלכה הזאת, מה אני מקפיד? שיהיה פחות מטפח. שאני מכסה, שזה יהיה קרה, תמצית, תגיע עד למעלה, פחות מטפח, פחות מטפח. או, אתה משאיר את זה קצת פתוח, אבל אם אתה משאיר קצת פתוח, אז שבת זה נהיה טעם ככה פחות טוב. כן, טעם. אז אסור או לא? טוב, לפי הכללים שאמרנו, מותר לכולנו. פחות מטפח, לא כיסית, נכון, ידית, כיסוי המיוחד, נכנסת למחלוקת. צריך את כולם? אה? לא, אחד מהם מספיק. כן. הרב עובדיה בן איש חי ואתיו מתירים? כן. במקרה הפוך, אם זה עומד באוויר, אז כאילו אין שום טעם. כי עד שהוא לא ישים את זה, זה כאילו לא נכון שזה עומד. עד שהוא לא ישים את זה.
הוא שם צלחת, ואז בא השני, דוחף את הקנקן. כן, אבל זה לא נחשב שזה עומד, רק שהוא עושים את הקנקן זה נחשב עומד. בסדר, אבל עשיתי את זה בצורה של שינוי, כי בדרך כלל מה עושים? שמים קנקן, על גבי זה צלחת. בדיוק כמו, בדיוק כמו מיטה, נכון? שמים רגליים ואחר כך... לא, גם במיטה, אבל זה לא עומד לבד. חייב כאילו שישימו את זה בסוף. כן, כן, בסוף זה ישימו את זה, אבל אני אומר לך, קח שני אנשים. איש אחד כאן, איש אחד כאן, הכל בסדר. כן. למה אם לסיר אין בית אחיזה, אז אלא על המכסה של סיר כלשהו אין בית אחיזה, אז יהיה בכלל בעיה של אוהל אם לא הזזתי את הסיר עם כניסת השבת. הרי כל מה שהמשנה ברורה והדיבר פה זה שאם לקחת את הסיר שמת במקום אחר, אז יהיה אסור לך להשלים את המלאכה ולשים כיסוי. אבל אם זה על הפלטה ולא הזזת את הסיר, מותר לי לפתוח ולהצריר כל הזמן, לא? נכון. כיוון שאנחנו מדברים פה גם על כלים קטנים, אם אנחנו נשארים, כמו שאני חשבתי כשלמדתי את הסוגיה בפשט שולחן ערוך, שמדובר פה על קובה רחבה, זאת אומרת על משהו 40 סאה כמו שאמרנו וכולי, אתה צודק. אבל מכיוון שאנחנו הגענו להבנה שמדובר פה, כמו שאומר הגרש"ס, כמו שאומר המגן אברהם, שמדובר פה גם בכלים קטנים, אז בכלים קטנים אני לא נתת דבר אחד לשיעורים, כלים קטנים רגילים, מה לעשות? להזיז אותם. מכיוון שזה הרגילות להזיז אותם, אז אני לא אתחיל לדון עכשיו טוב. הזזתי מערב שבת, לא הזזתי מערב שבת, אני לא עושה חלוקה. כלי קטן, אני צריך לדעת לא לחסות אותו, או לחסות אותו לפי ארבעת האופנים שאמרנו, או כלי המיוחד, נכנסת למחלוקת עוד. אז באילו כלים קטנים מדובר? סתם קופסאות אפילו קטנות? כל כלי קטן, אין לי הגדרה פה. אתה רואה שהמשנה ברורה כותב, השש"ק כותב מפורש, מי שרוצה להסתכל, זה שש"ק שנמצא בפרק כ"ד, הערה ע"א. שש"ק מאוד יסודי, שהוא מסכם פה את כל הסוגיה. מאוד מאוד יסודי, מביא גם את הבית אחיזה. שמירת שבת כרחת הרב נוי ועזר בצדיק לברכה, נפטר לפני שנתיים וחצי. כן, אבל זה ספר שלא זזים איתו, הלכות שבת, זה גם תראו ילקוט יוסף, כל הלכה בילקוט יוסף למטה, תראו, ששק. אין, לא זזים איתו. איפה? זה, בילקוט יוסף, כל פעם. לא, ממש. פרק כף ד', הערה, עין א', בסדר? במדורה הישנה. במדורה הישנה. כל דבר, אבל... כן. מה אמרנו, מחיצות וזה, לא עוד לא כל כך... מחיצות, כדי לעשות בעיקרון, אני אגיד לך מה, יש סתירה לכאורה בשולחן ערוך. פעם אחת הוא כותב שהגג זה העיקר, פעם אחת הוא כותב שהמחיצות זה העיקר, ואז לא יודעים מה לאסור. ושאומרים שאם שמת רק גג זה מותר, כמו שאנחנו רגילים היום לפתוח שולחן, וככה משמע. לכן, כדי לאסור לפי שולחן ערוך, אתה צריך גם בגג. אתה צריך גג, ואתה צריך מה לעשות? תשים גם מחיצות. לפחות שהמחיצות ירדו למטה כדי שנגדיר את זה דין. אוי, שמת רק גג, שמת רק זה, לכאורה זה צריך להיות... בשולחן נפתח עם זה, שזה... לכאורה זה צריך להיות מותר. מה שאני אומר, אני מסייג את זה. זה לכאורה בפשט שולחן ערוך בכל מיני דברים. ויש דין, עוד מעט נראה, דין מחיצה מטרת, שזה דין מיוחד, שבו רק המחיצה, כבר זה מתיר לך איזה משהו, אז זה אסור. זה כבר דין אחר, כן. אם עכשיו, נגיד, בחורים שתלכו לכבות את האור בחדר, בשבת, אז אנחנו נשאר. הוא שם כיסוי. שאלה יפה. באמת, לפי המשנה ברורה, זה יכול להיות באמת בעייתי. אלא אם כן, זה דבר שהוא לא זז. לא זז. אם הוא לא זז, אתה לא מכסה מנורה. אם אנחנו דנים לפי המשנה ברורה... לא עוטף את זה, זה אפילו לא מכסה, אין רווח בפנים. למה לא? אתה עושה מחיצה, אתה עושה... לא, יש לך מנורה פה, יש לך פה 8 סנטימטר עד ל... אתה יודע, ההוא ש... ואז אני מכסה את זה כדי שיהיה לי חושך. זה יכול להיות בעיה של אוהל לפי המשנה ברורה. אלא אם כן, אנחנו נגיד שזה דבר שהוא לא נייד, שזה לא כלי. מה זה? אז גם לקנות מעיל. מה הבעיה בלקנות מעיל? זה בדיוק אותו דבר. מי אני מכסה? אני מכסה את הוור, אני מכסה את הוור. ואז יש לי... אין לי איזה משהו, יש לי איזה צ'ופצ'יק. מה אני מכסה? אין לי איזה כלי שאני מכסה. אין איזה מחיצות, אתה מוסיף לזה. אבל לפי המשנה בו אתה צודק, יכול להיות שיש בעיה. המנורה זה למטה. וואלה, לא המנורה. כן. כאילו לשים על הקומותיים, לשים בזלנים. אני זוכר, כשאני הייתי אצל רשב"י, במשפחה שלי,
שהשארנו שם אור, עכשיו אתה, זה אור חזק עליו, זה אפילו זה צימר, כאילו, זה לא אתה, זה... ואם אתה לא סוגר את זה, אז בחמי, הסקר לקח היה קרטונים מהאוכל שהבאנו, הסקר קרטונים, בום, מלביש את זה ככה, חושך מצרים, לא חי, יש אדם שיש לו ידע. לא, אני התכוונתי... אז אני... לא, אני סתם חושב, אולי אתה מכסה... מה שם זה מלמטה? אה? זה מלמטה לנו, אבל זה לא מעט. מה זה מלמטה? אולי למרות שזה צריך להיות מלמעט. אתה אומר, אוהל זה רק מלמטה, לא למעלה. לא, הפוך. אמרת אוהל זה שאתה שם למעלה, מחיצות ואז למעלה. כן, כן. אבל כאילו זה שירי. אם היה כבר דף, הוא אומר, היה, היה, ואז אני שם. כן, עושה בסדר, צריך לומר. לא, התכוונתי, לא לחסות את המנורה. אלא, תחסות את זה, ויש לך מקום 200? יש את החלק שהוא לא... סתם אתה מכסה. אתה מכסה בצדדים, כאילו, אתה רוצה שהאור יחדר לך. אז אתה עושה מחיצות. אתה עושה מחיצות, אתה עושה במחיצות. אתה עושה רק מחיצות. זה קשור לדין המחצה המטרת, זה... שנייה, זה בדיוק הדין. זה דרך משינוי, יש לו כבר גל, הוא עושה מחיצות. כן, זה גאה. זה לא החלום, זה מקובר בשבל. כמו לחלום, כמו הפילונות האלה. טוב, הנה, זה עכשיו נדבר על כל הנושא הזה. בסדר? זה ממש נושא קצר. אז בואו, בסדר, עכשיו, שאלות גם כן, אמרתי לכם, יש פה הרבה שאלות מצויות, ובאמת שאלה מאוד מצויה, אם מותר לשים מחיצה בשיעור תורה בין גברים לנשים. אני הסתכלתי באגרות משה, אבן העשר סימן למתת, האגרות משה כותב, ככה הוא כותב, שאסור לשבת בין גברים לנשים בלי מחיצה. היה איסור, הוא מביא לזה הוכחות וזה, והכל מבית המקדש, עשרת נשים. צריך לדעת שזו הפסיקה של האגרות משה. לפי אגרות משה, אין כזה דבר כמו שנוהגים ברוב העולם להקל, ואני מבקשת מגברים לפה ונשים לפה וכו' וזה, ועושים הפרדה, אלא לפי אגרות משה, ההפרדה הזאת היא לא מספיקה, צריך מה לעשות? מחיצה, כי! מה המטרה של המחיצה? שלא יראו אחד את השני. וגברים ואנשים לא יראו אחד את השני. רגע, לפי השאלה הזאת, האם זה מותר לעשות? האם מותר לנו בשבת לשים? לשיעור תורה. אז מה עושים? שמים מחיצה. מותר או אסור? לכאורה, זה מחיצה שמתירה לנו מה? אבל זה לא שום נועד הזה. אז מה אם זה נועד? אבל זה מחיצה. בעצם מחיצה שהיא גורמת לכך שמותר לנו ככה להעביר שיעור תורה, לפחות לפי העקרות משה. יש בעל מחיצה? כן? יש בדינוי לך? כן, זה מה שאנחנו אומרים. אתה לא שבדינוי. אין לנו מה להתחבר. אין לנו מה להתחבר אבל. כן. פה יש לנו דין של מחיצה המטרת. הרי יש לנו אוהל, יש אוהל הרי, יש מחיצת הרי, זה דין מיוחד למחיצה. עוד שנייה אני אסביר שמה הבעיה במחיצה. מחיצה זה דין נוסף. זאת אומרת, יש אוהל, עד עכשיו דנו מצד אוהל, פה יש לנו דין של מחיצה. גם מחיצה יש בעיה. ואת נבין את הגדרים, ההבדל בין אוהל הרי לבין מחיצת הרי. עד עכשיו דיברנו על אוהל הרי. עכשיו יש לנו דין חדש שקוראים לו מחיצת הרי. אני כרגע מציף את השאלות. שאלה ראשונה, אם מותר לשים באמצע שיעור תורה. שאלה שנייה, סוכה. בסוכה, אתם יודעים, בדרך כלל חם. כן? אז בואו רבי לי. היום חם, אז מה אנשים רוצים לעשות? עושים היום, עושים נגיד הצלע השלישית. עושים את זה ככה, זה שמגלגלים והם יכולים לשים למעלה. אז הבן אדם ככה עושה, מגלגל את זה, שם למעלה, ואז כשנגיד בלילה הוא רוצה משהו כזה לשבת, אז הוא מוריד את זה למטה. זאת אומרת, יכולת אחד הצלעות מה לעשות? לקפל! חבר'ה, האם זה מותר או אסור הדבר הזה? האם מותר, זה מחובר. זה השאלה, רגע, אתה אומר מצד מחובר, אתה צודק. אבל אני שואל אותך מצד דין מחיצה המטרת. מה זה מחיצה המטרת? הרמת, סוכה כרגע אולי לא כשרה. הורדת, סוכה כשרה. זהו, זה היה נגיד לעשות כאילו להוסיף שזה יהיה הגל, אבל זה לא הגל, זה כאילו... לא, אני מדבר על מחיצה, לא הגל, מחיצה. כמה צריך בשביל סוכה? שלוש, שתי שלישית. שתיים ושלישית אפילו טפח, אבל אם את השלישית הרמתי אותה. סתם, היה לנו חם, כרגע סיימנו את הסעודה, סתם אנחנו רוצים לשבת, זה היה חם, טיפלנו, הרמנו את זה. לפעמים יש חום שהוא בלתי נסבל בסוכה. אתה לא רוצה לעזוב את הסוכה, אבל אולי עברת איסור. דבר נוסף אני אגיד לכם, מגב, לוקחים את מה, לא מגב איזה, מגב, יש מה הגבול, כן? הם לוקחים את ה... כן? אני זוכר שהלכנו לטיול בירושלים,
אנחנו שם, אז מה הם עשו? לא נתנו לנו לעבור, שמו את המחיצה. האם זה מותר לעשות את זה בשבת? אני רוצה שאנשים שאינם שומרי תורה ומצוות לא ייסעו בכביש שלנו. אז תמיד יש את שומרי השבת, אלה הפייטרים, אז מה עושים? שמים ככה, זה, שמים את זה, והכל. אסור להיכנס, תמיד החיכוכים הם לפני צאת השבת. כן, שם יש את כל החיכוכים. הוא אומר, מה זה, כבר שבת חושר? הוא אומר לו, לא, עדיין לא יצא השבת, וזה. עשה את הסיבוב, אז החילוני מתעצבן, מה, וכולי, וזה. מותר לעשות את זה, אסור לעשות את זה. איזה דברים מאוד מאוד מצויים. אז בואו נראה מה פסק שולחן ערוך לגבי דין מחיצה. אתם צודקים? לא אוהד, מחיצה. פוסק שולחן ערוך, תסתכלו במקור 6, אסור לעשות אוהל בשבת אפילו הרי, דווקא גג, אבל מחיצות מותר. אז אני לומד בשולחן ערוך שמותר לעשות מחיצת הרי בשבת. עד כאן זה מובן, נכון? מותר לעשות מחיצת הרי בשבת? מותר. יפה. רגע, אולי נגזור ממחיצת הרי משום מחיצת קבע. חבר'ה, מחיצת קבע מותר לעשות בשבת? אסור. למה אסור לעשות מחיצת קבע? אני עכשיו בא, שם ברזנט עכשיו, קבוע. לש, יפה מאוד. מלאכת בונה, מצוין. אז מחיצה, מחיצה קבועה זה מלאכת בונה. אז בוא נגזור גם על מחיצת הרי, צודק או לא צודק? ודאי שצודק. למה שנגזור? רגע, למה שנגזור? חבר'ה, אז בואו נחזור שנייה לדיני אוהל. מה הדין באוהל הרי בשבת? אסור. למה אוהל הרי אסור? שם היה זה? כן. בבקשה, תגידו לי מה ההבדל. עוד פעם אני חוזר. הוא נרשם לעצמי. אוהל הרי, מה הדין? אוהל הרי ואוהל? קבע. מה הדין? אסור. למה אוהל הרי אסור? שם התוכל הקבע. שום אוהל קבע. ומה יש לנו פה? מחיצת הרי ומחיצת מחיצת קבע. תגיד אותו דבר. נכון? תגיד אותו דבר! אוהל הרי מה מחיצת הרי מה הדין לכאורה? מחיצת קבע. הייתי חושב להגיד שהיא תהיה אסור. תגיע לזה. אז למה לא אסור משום? מחיצת קבע. מחיצת קבע. נו, אז מה ההבדל? זה יותר חמור. מה ההבדל בין עוד? אוהל יותר חמור. שפה, פה הקבע, פה הקבע מתיר? יפה. שלא. אוהל קבע עושה. פה, מחיצה, כשבן אדם עושה מחיצת קבע, הוא עובר על איסור. אתה חשש גדול. עונה. בעלם יבלי הקבע. כמו שאוהל הרי עשה לנו משום אוהל קבע, גם מחיצת הרי. אז למה שולחן ערוך כותב שמחיצת הרי מותרת בשבת? מחיצת הרי זה יותר משהו פשוט מאשר אוהל הרי. אוהל הרי זה כבר אתה סך בול, כבר כמעט בולה את כל התשתית, ואז רק מאוד מאוד קל לעבור בין האיסור. זה כבר יש טבע. יפה. כותב הבית יוסף, שזה הסברה. מה העיקר באוהל? אגב, למה? כי זה מעיל עליך מפני החמה, מפני הגשמים, מפני כל הרוחות וכו'. לכן גזרו שמה באוהל הרי משום אוהל קבע. אבל במחיצות הרי זה לא נחשב אותו. חבר'ה, אני שואל אתכם שאלה פשוטה. יש לכם אפשרות, שתי אפשרויות. או לעשות אוהל, לעשות גג, לעשות מחיצה, מה תעדיף? ב-95% מהמקרים? ודאי שגג. למה? כי גג זה? חסר. חסר, פני הצינה, הגשמים וכולי, כל הדברים הללו. עד כאן הבנו את הסברה. אז מה הדין באוהל הרי? אסור. מה הדין במחיצת הרי? מותר. מותר, יפה? עכשיו בואו נתקדם. ממשיך שולחן ערוך, התקדמות מאוד חשובה. ממשיך שולחן ערוך, ואין מחיצה אסורה, אלא אם כן נעשית להתיר סוכה? או להתיר טלטול. שומעים מה כתוב פה? מה זה להתיר טלטול? או, טלטול בשבת. זאת אומרת, אומר לך השולחן ערוך, שאם זה, גם אם זה מחיצת הרי, אבל זה מחיצה המטרת, היא מתירה לך איזה הלכה בשבת, אפילו שזה מחיצת הרי, מה זה מחיצת הרי? פחות משמונה ימים, ככה כתוב בבית יוסף, פחות משמונה ימים, מה הדין? זה אסור! דין מיוחד למחיצה המטרת. תשמעו את המושג הזה הרבה פעמים, מחיצה המטרת, ואנשים, אף אחד לא מבין מה זה מחיצה המטרת. אז פעם אחת ולתמיד חשוב להבין, מחיצה המטרת זה מחיצה שגורמת לך לאתר לעשות את זה מצווה. למשל, היה לי סוכה עם שני דפנות, ואני באתי ושמתי דופן... שלישית. שלישית! מותר לשים את המחיצה הזאתי? כן.
לא. לא, כי זה נקרא מחיצה מטרת, זה כמו בניין, כן? זה דומה לבניין, על ידי זה הכשרת את הסוכה לאכילה. אותו דבר, אני אגיד לכם עוד הלכה מאוד מעניינת. מותר לעבור כנגד המתפלל? אסור לעבור, נכון? ואם יש מחיצה, מה ההלכה? יפה, מותר לעבור, סליחה, לא. אם יש מחיצה, יש שלוש פעמים. מחיצה, מחיצה ששמתי, בניתי עכשיו מחיצה, מה זה מחיצה? שמתי 80 סנטימטר עם רוחב 32 סנטימטר, ככה. זה בימה, בסדר? הזזתי בימה. לא, ההלכה היא שמותר לשבת, אסור לעבור. זה ההלכה לפי פשט שולחן ערוך. מה זה אסור לעבור? אם אתה רוצה לפסוע שלוש פעמים לעבור, זה אסור? לא, לפי שולחן ערוך זה אסור. למה? מטעם של שכינה לפניו. אתה יודע, השכינה היא חודרת גם דרך אביב. זה לפי הקבלה. מה שקבלה? שולחן ערוך, שולחן ערוך פסק. לא, יש לך קצת, אני יודע שאם יש לך כאילו משהו קו פה. מה זה? מחיצה רגילה בצורה פשוטה. מחיצה רגילה בצורה פשוטה. יש לך בעיה לעבור, ומותר לך לשבת. זה מה שזה מתיר לך. עכשיו, אם אני שם את המחיצה הזאת, יהיה מותר לי לשבת בשבת? למה? לפי מה שאנחנו אומרים. אז אם שמתי את המחיצה הזאת, זה יהיה אסור. למה זה יהיה אסור? מכשיר אותה ל... זה מכשיר שיהיה מותר לך. אסור לי לשים עכשיו. אני בא, לוקח את הבמה, שם את זה, כי אני רוצה לשבת. כדי שיהיה מותר לשבת. מותר או אסור? אסור, זה נקרא מחיצה המטרת. המכשרת. כן, אסור לעבור ככה בפני הזה, כולם יודעים סימן ק"ב בשולחן ערוך, נכון? אסור לעבור כנגד המתפלל. מאחוריו, אפשר, וכולי. עכשיו, יש דין, בצורה פשוטה, קו הפסיקה המקובלת, שאם יש מחיצה, מותר לך לשבת שם. לעבור ככה ישירות לא. לשבת, כן. איך יושב? אני רוצה לשבת מקדימה, בתוך המחרות מקדימה. מותר לי לשבת? אסור לי לשבת, אם שמתי את המחיצה בשביל לשבת, זה אסור. לא, לפני, לפני. זה נקרא מחיצה המטרת. לא, מחיצה שאתה לפני, יהיה מותר? מה זה? מחיצה שאתה לפני, יהיה מותר לשבת? כן. אז יהיה מותר לפסוע אחורה? מחיצה ש... לפסוע אחורה זה מחלוקת. האם אנחנו נגדיר את זה כמו ישיבה? או כמו מעבר. יש פוסקים שמקלים בלפסוע אחורה. אבל לעבור, ככה, לעבור דרך הזה, יש פה מחיצה, יש פה את הבן אדם, לעבור ככה, זה ודאי אסור. גם אם יש לך לחיצה, לעבור ודאי אסור. שלוש צעדים זה מחלוקת. אבל על כל פנים, מה אנחנו רואים מפה? הנה, זה דין של מחיצה המטרת. אבל ממשיך הרמ"א, שימו לב, וזה כבר מתחיל להיות מעניין. אבל מחיצה נעשית לצניעות בעלמא, שרי. מה זה מחיצה לצניעות בעלמא? מסביר המשנה ברורה. כגון להפסיק בין אנשים לנשים כששומעים דרשה. דרשה, שבע ברכות, כאלה דברים. האם מותר יהיה לשים מחיצה בין גברים לבין נשים? תשובה מותרת. למה זה מותר? כי זה לא נקרא מחיצה מטרת, זה נקרא מחיצה לצניעות. מחיצה לצניעות. מחיצה מטרת לצניעות. אז אני ראיתי את ההלכה הזאת, אז אמרתי, קשי על האגרות משה. אני רוצה להגיד לי למה קשי על האגרות משה. משהו שלא חייב לשבת. יפה מאוד. אם מחיצה לצניעות בעלמא, זה מותר לעשות בשבת. אז זה לא מחיצה המטרת. אז למה עקרות משה אומר לנו שחייבים מה לעשות כדי לשבת גברים ונשים בשבת? מה חייבים לעשות? לשים מחיצה. הרי זה מחיצה לצניעות בעלמא, זה לא מחיצה המטרת, זה לא מתיר לי איסור. נמצא, זה יהיה מותר. קשי חזק על עקרות משה, אה? לא, תזור שמה. מה עקרות משה יתרץ? מה קשור? עוד פעם, אני אחזור, מה הקושיה? שזה יהיה ברור, עוד פעם. מה אמר לנו הרימה? והמשנה ברורה וכולם מסכימים. מותר, הלכה למעשה, מותר מה לשים? יש פה שבע ברכות, יש פה דרשה, גברים, נשים, רוצים לשים מחיצה באמצע. מותר לשים מחיצה. למה? כי זה לא נקרא מחיצה המטרת, זה לא מתיר איסור, אלא מה זה עושה? צניעות בעלמא. צניעות בעלמא. ואנחנו מקשים, מה צניעות בעלמא? לפי אגרות משה, אסור לשבת גברים ונשים יחד. זמן. בלי מחיצה אסור לשבת, גם לא ביחד, גם בנפרד, בלי מחיצה אסור לשבת. אבל זה לא מקשה עליו, אתה עושה צניעות, ואני משמיע. כן, אבל זה מחיצה מטרת, זה מחיצה שמתירה לי לשבת. פעם לא היה אסור להם לשבת עכשיו. פעם היה אסור להם, עכשיו מותר להם לשבת. לכאורה מחיצה מטרת.
נו, למי יש הברקה פה? בסדר, השאלה ברורה, נכון? כן. אני חושב שהתשובה היא מאוד פשוטה. חבר'ה, ישבו ועשו. חבר'ה, אם היה נוחת פה ספינה, זה לא קבר. באמצע, היה מותר לשבת? כן. זאת אומרת, זה לא דין במחיצה, אלא זה בדין ש... יפה, שלא יראו אחד את השני. זה לא קשור דווקא למחיצה. זה קשור לשלא יראו אחד את השני. ואם אני קורא לך שלא יראו אחד את השני... זה לא משנה דווקא. אז זה מותר! אז זה מותר, זה לאו דווקא מדין של מחיצה. אני, המטרה שלי, שיהיה כיסוי והסתר שלא ילכו אחד את השני. למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם שמים סדין, נע ברוח. זה נחשב מחיצה? לא, לא. זה נחשב מחיצה לצניעות? כן. כן. קצת, אם לא רואים אחד את השני. זה זזה. או למשל, העיקר שלא רואים, זה לא דין במחיצה. זה בדיוק מה שאני טוען. סיכוי לראות אבל זה זז. אם יש סיכוי לראות, אז אי אפשר. דבר שאי אפשר לראות. או למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם זה גבוה, מחיצה שגבוהה מעל שלושה טפחים מהקרקע. אז יש לי בעיה של מה? אין לי לבות, נכון? אין לי חיבור לקרקע, זה לא מחיצה. זה מותר? הבנתם? יש לי פה שלושה טפחים, ואז יש לי פה מחיצה. בסדר, אני שם מחיצה מפה עד לפה. לא רואים את הנשים. זה מותר או אסור לפי העיקרות משה? מותר, אבל זה מה? זה מותר, למה זה מותר? כי אני לא צריך מחיצה! מה אני צריך? את האסתר. את האסתר. כיוון שאני צריך את האסתר, לכן זה לא נקרא מחיצה מתרת, לכן זה נקרא מחיצה לצניעות. זה לא דין במחיצה, לכן לפי זה מגבניק מותר לו לקחת בשבת לשימו. אני שאני רוצה למנוע מחילונים שמה יעשו. יעבור אחד לא שם, מותר לי לעשות את זה או שזה דין של מחיצה המטרת? מותר, למה זה מותר? זה לא לשם המחיצה, זה לא דין במחיצה. מבחינתי גם אם היית שם פה, לא יודע מה, סורג ובריח, זה גם היה בסדר, גם אם זה לא היה מחיצה. העיקר שמה? העיקר שהם לא יעברו, זה המטרה. שלא יראו אחד את השני. כן. אז יש מיום מחיצות שאתה באמת רואה, יש לך חורים, יש לך זה. יפה, לפי האגרות משה. לא, זה בעצם בעייתי. לפי האגרות משה, איך הוא כותב שבאמת צריך להיות, תסתכל באגרות משה. כל הבעת, אם אתה... הוא כותב, או שהמשרת נשים תהיה למעלה, או שמכסה 1.80 מטר. אז אחרי זה... לפי האגרות משה, אם זה באותו מפלס גברים ונשים, ככה האגרות משה פוסק, צריך להיכסה 1.80 מטר. ככה הוא כותב, אנו... אין מצב, מקסימום אתה רואה אירוע של מישהו מאוד גבוה. מי מאחורה? כן, אין מצב. מי מאחורה? אה? לא, אפשר לא משנה. זה נדין לפי העקרות משה. העקרות משה נאמן לשיטתו, שצריך כמה? או 1.80 מטר, או שזה יהיה, אם אתה רוצה, בלי מחיצה, מפלס. אבל יהיה זה שיש היום. לצערי הרב, בתי כנסת שאין בהם שום מחיצה, שם זה, אני לא יודע על מה... בתי כנסת? לא יודע על מה מסתמכים. בסדר? עד כאן זה מובן. אז בואו נעשה סיכום מה למדנו. מה ראינו? ראינו שתי דינים מרכזיים. אחד, הנחת צלחת על שתייה. מזה למדנו ש... מה מותר? אם זה לא יותר מטפח. יש, פחות מטפח. יפה, פחות מטפח. או, לא מכסה את הכל. או, יש. שינוי. בית אחיזה. או, בדרך שינוי. או, בית אחיזה. או, כיסוי המיוחד ואומר לו זה מחלוקת אחרונים. וגם דיברנו על העמדת מחיצה, הסברנו את היסוד, זוכרים? מה זה היה היסוד של העמדת מחיצה? אה? מה ההבדל בין אוהל לבין מחיצה? למה אוהל אסור במחיצה מותרת? יפה, כי אוהל זה יותר חזק לאנשים, לכן מחיצה היא מותרת. אלא אם כן, זה מחיצה, דין מיוחד של, לא מחיצת קבע, מחיצה מטרת. מחיצה מטרת, מה זה מטרת? מתיר לי איסור, נתנו שתי דוגמאות, נתנו דוגמה על סוכה ועל דוגמה של השבט ארבע. טפחים, או הדוגמה של השולחן ערימה מביא, דוגמה של טלטול וכולי, וכן, עירוב בשבת, ודיברנו על כך שלפי הדברים שלנו, למה לצניעות מותר, ונפקא מינה, אני איך הגעתי לשאלה הזאת, כי תמיד כשאני מעביר פה שיעורים בבית כנסת הזה, אז כשמביאים נשים, הם מביאים מחיצה. אמרתי, אני חייב לבוא, אמרתי לכאורה, זו מחיצה מתרת לפי האגרות משה. אז עשיתי את כל המהלך הזה בזכותכם, בשביל השיעור, שאמרתי, לפי האגרות משה זה באמת לכאורה מחיצה מתרת,
כמה שמלן שלא, כי לפי האגרות משה, גם אם זה לא היה מחיצה, זה היה מה? מותר, העיקר שלא יראו אחד את השני, בדיוק כמו שוטרי מג"ב, שהעיקר שמה? לא יעברו. זה לא יעברו, לא משנה לי מחיצה או לא מחיצה, זה לא דין במחיצה, זה דין במטרה. חזק וברוך. חזק וברוך.